ניסן, דיברנו על כל, דיברנו על רוב האירועים. עכשיו אנחנו צריכים לחשוב מה הולך להיות קדימה. כי מחר תובע, או יכול להיות אפילו היום בערב, תובע התאחדות יגיש את ההמלצות שלו, ואז אנחנו נדע גם מה הוא רוצה מבחינת העונשים. אני חושב שבסופו של דבר הקבוצות, כמו שהיה באירועי הדרבי, אז הפועל חיפה לא הסכימה, אני חושב שבאר שבע יותר אינטליגנטי מהפועל חיפה, הם יעשו עסקת טיעון ביחד עם מכבי חיפה. אז אני אומר לך שלא תהיה הפעם עסקת טיעון. אז אני אומר לך שאם תהיה הורדת נקודות... לא יהיה הורדת נקודות. אני חושב שיאנקה לשחר צריך לסגור את הכדורגל הישראלי, לא להמשיך לשחק את הכדורגל, לא להמשיך לשחק נקודות. תהיה הורדת נקודות, הוא יהיה, ובצדק. אני אומר לך, תקשיב טוב, בני אומר בצדק. בצדק? כן. אוי ואבוי אם תהיה הורדת נקודות. לא, תהיה הורדה של נקודה 2 ביחד לשתי הקבוצות, זה לא ישפיע על המאבק האליפות. ואם חלילה הורדת הנקודות... זה לא ישפיע. אחד. סליחה, אם הורדת הנקודות, אני רוצה לשאול אותך, אם חלילה תגרום לזה שמכבי תל אביב תיקח אליפות, מה תגיד? הם ייתנו נקודה אחת או שתיים, זה לא יגרום. אתה עושה פה עכשיו הנחות. זה מה שיהיה. הנקודה שתיים תשפיע על אליפות. אבל להוריד נקודות כדי להגיד הורדנו? תשפיע על אליפות. ותשמע שמכבי תל אביב לוקחת אליפות. אז רגע, אז תגיד לי, סליחה רגע, היה לך עכשיו לפני כמה שבועות את הסיפור של סכנין עם ביתר. הורידו 3 נקודות. אתה יודע למה הורידו לביתר 3 נקודות? כי הם יצאו שנשארו בליגה, זה לא עניין. וחוץ מזה... אז גם פה זה אותו דבר, זה גם פנקסנות. קודם כל יש הבדל בין זה... מדינת הקומבינה והחלטורה, מה שאתה אומר. תן לי רגע להשלים, בני. יש הבדל בין זה שפורצים אלפי אוהדים לתוך קר דשא, ומפסיקים את המשחק ל-20-30 דקות, זה שונה לגמרי, זה סיטואציה אחרת. אגב, בתקנון ההתאחדות על כניסת קהל, יש 10 נקודות בתקנון. בתקנון לא צריך אפילו התובע להגיש, הוא פשוט רק מעמיד לדין על האירוע הזה, ומורידים 10 נקודות על פריצת קהל. פה הסיטואציה היא שונה. לא רוצה לחשוב שבמדינת ישראל, ואגב תראו לי ליגה אחת מודרנית מערבית בעולם, שמורידים נקודות, חוץ מהלבנות און וכאלו כמו של יובנטוס, שבסוף גם יחזירו להם. על שום התפרעות של קהל או התפרעות של שחקנים לא מורידים נקודות, אין בעיה. תעניש נקודתי, תרחיק שחקן שהיה מעורב בזה לתקופה ארוכה, תן כנס, רדיוסים, הכל בסדר. לא יכול להיות שאליפות הוכרע על השולחן הירוק. אם כן, צריך לסגור את הכדורים.